למה צריך לפתוח? מה נעשה? מה נעשה? הדבר היחיד שנשאר לנו לעשות. טוב, אבא, אל תעלב, כן? אבל אם אנחנו מוצאים את הפיצות שאתה מכין, אז אנחנו מאבדים את כל הכוחות שלנו, ולא בטוח שנצליח להחזיר אותם עוד פעם. נחשוב גם כמה יעלו כל הפיצות והקינוחים לפיצוי. כשאין ברירה, אז אין ברירה. נו, לא יענה לך, הוא מסיין אותי מהבוקר. שלום, פיצה דמקה? אני רוצה לעשות הזמנה של 30 מגשי פיצה. אבא, מה אתה עושה? כן, אם אפשר, אבל שהם יגיעו לא אפויות לגמרי.